השומר החזק. קיבלתי משימה קשה לדבר על אתגרי ביטחון והתיישבות בפרספקטיבה של השומר החדש, לאור טרומפלדור, בעשר דקות. עוד אחרי גולן. מקווה שאני אעמוד במשימה הזו. אני מבין שאתה גם מ-3 כבר עם הרבה הרצאות. למה לא ב-1.5? מה? ב-1.5. אני אורי ספיר, אני גר במושב נטור, אני בשומר החדש 4.5 שנים, ומנהל את פעילות השטח של השומר החדש. השומר החדש אומר שהיה שומר ישן, אני לא עושה פה הרצאה על השומר, אבל אני רוצה רגע לדבר איתכם. בסופו של דבר, השומר החדש היום, יש לו ייעוד מאוד מאוד ברור, שאני חושב שהוא קשור גם לז'בוטינסקי וגם לאתגרי הביטחון וההתיישבות בגליל ובכלל. הייעוד של השומר החדש זה שמירת אדמות המדינה במעשה ובלימוד. שמירה במעשה זה די ברור איך עושים, בסדר? בסוף. הפעולה של השמירה, רובנו מכירים אותה מהשירות הצבאי או משהו דומה לו, אנחנו מדמיינים לנו מישהו שעומד עם נשק או עם תחמושת ומגן על משהו מפני מישהו שרוצה לקחת, נכון? זה הדבר שאנחנו מתארים. מה שאני רוצה לטעון ב9 דקות שנשארו לי, זה ז'בוטינסקי, שטרומפלדור הציב מודל אחר, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. הדמות של טרומפלדור, לדעתי, עושים לה עוול הרבה מאוד שנים, כי לוקחים בעיקר את כל נושא הלחימה, בין אם זה במלחמת רוסיה-יפן ואובדן היד, ואחר כך לחימה בתל חי, ולדעתי באיזשהו מקום פספסים פה את העיקר. העיקר, כמו שאני רואה אותו, קודם כל, אני חושב, ואתם משכילים ממני רובכם, בטח בתחום הזה, אני חושב שטרומפלדור הוא המנהיג הציוני האחרון, שיש קונצנזוס מקיר לקיר בשני המחנות הפוליטיים המרכזיים, גם של אז וגם של היום, שהוא הסמל והמודל של הציונות, של היהודי העברי המתחדש, איך זה צריך להיות. בסדר, הוא וז'בוטינסקי היה להם יחסי הערצה הדדיים בצד אחד, בצד השני הוא ממקימי ההתיישבות העובדת, הקיבוצים, סך הכל יושב בצד של השמאל, גם תנועות השמאל הישבות רואות בז'בוטינסקי מודל, וגם תנועת הימין המרכזית של אז, ואולי גם של היום, תנועת החירות או הרוויזיוניסטים, תנועת בית"ר, בסוף רואה את עצמם, רואים את עצמם, אנשים האלה כממשיכי דרכו של טרומפלדור, ולדעתי, לב העניין הוא בעצם ערעור של טרומפלדור על ההנחה שמי שמחליט מה יקרה במדינה זה המנהיגים הפוליטיים או נבחרי הציבור או הסכמים בין מדינות או מלחמות או דברים כאלה, ואני אדגים את זה באמירה, אחת האמירות המפורסמות, שיש את האמירה טוב למות בעד ארצנו, שמשום מה אוהבים היום להגיד שלא הייתה, אני נוטה להאמין שכן, לא כי ערכתי מחקר מקיף בנושא, למרות ששמעתי כמה אנשים, מי שטיפה מכיר איך ז'בוטינסקי חי ואיך הוא פעל ומה מה, מה אנשים שהיו איתו מספרים, כי הוא כמעט לא כתב כלום, כל מה שאנחנו יודעים עליו זה מי שהיה איתו, אז זה כנראה נכון. אבל יש אמירה נוספת שלו, שהיא אמירה שאני מניח שגם אותה שמעתם, שאומרת שהגבול של המדינה היהודית יעבור במקום שבו תחרוש המחרישה היהודית את התלם האחרון. באיזה רקע נאמרו הדברים האלה, בסדר? היה ויכוח גדול ביישוב לגבי, או בכלל לא רק ביישוב, לגבי כפר, כל אצבע הגליל, בסדר? דפנה וכפר גלעדי ותל חי וחלסה של קריית שמונה, היה עוד מקום אחד, אתה מורה דרך, חמו, חמו, נכון. איך להתייחס להתיישבות הזו? בסופו של דבר, הסכם בין אנגליה לצרפת, הסכמי סייקס-פיקו והסכמים אחרים, בעצם מתחו קו מאזור, מכאן פחות או יותר, מזרחה עד עמק החולה, והשאירו את הסיפור של הגליל בחוץ, בסדר? וניטש ויכוח מר ביישוב, בגלל שבעיקר כנופיות של בדואים לא קיבלו, לא כל כך סמכו מההתיישבות היהודית שהייתה בחלק הצרפתי, ניטש ויכוח מר ביישוב האם לפנות את ההתיישבות הזו ולתת לבריטים להגן על הגבול שיש להם עם הצרפתים, להגן שם על היישוב היהודי, או בכל מחיר להאחז גם באצבע הגליל. אגב, מה אמר הימין, מה אמר השמאל בוויכוח הזה? אם יש אתם יודעים. ז'בוטינסקי אמר לפנות. ז'בוטינסקי הימין אמר לפנות, ובן גוריון והשמאל אמר אף שעל, בסדר? ומי שבסוף הכריע את הסיפור הזה היה טרומפלדור, ועל רקע זה נאמר המשפט שלו, שמה שבסוף יקבע את הגבול של המדינה העברית שעוד לא הייתה קיימת אז, זה לא, אנחנו הולכים על החיור, אבל זה לא
ההסכם שיהיה בין אנגליה לצרפת, או בין, לא משנה, בין בן גוריון למי שיבוא בצד, או נציגי היישוב למי שיבוא בצד השני, אלא מה שיקבע בסוף איפה יעבור, תעבור גבול המדינה היהודית, זה התלם האחרון של המחרישה. זאת אומרת, אם אנחנו נאחז באדמה ונחרוש אותה ונעבוד אותה, אז זה מה שיקבע את תוצאות, תוצאות הגבול. תוצאות הגבול זה ביטוי מקראי, והיו תוצאותיו, זה חתום בכל תיאור הגבולות. ועל הרקע הזה הוא אמר את האמירה הזו, אני חושב שזו אמירה שברמה המיידית, האופרטיבית, אז אתה אומר, צריך לאחז ולהמשיך לעשות חקלאות, להמשיך לעשות התיישבות, כי זה מה שיקבע את הגבול. ברמה היותר עמוקה, ופה אני אקשר זאת רק למה שאנחנו נסים לעשות בשומר החדש, הוא בא ואמר משהו אחר. מי שקובע את דמותה, את צביונה, את דרכה של המדינה או של החברה, זה לא המנהיגים הפוליטיים, זה לא הסכמים, זה לא ניירות, אלא זה המעשים. בסדר? זה המעשים והנכונות שלנו לתת ולהתאמץ ולהקריב ולשנות ולעצב את המציאות כפי שאנחנו רוצים לעצב אותה. המעשים והעושים. זאת אומרת, אם אנחנו נאחז באצבע הגליל, אז תהיה לנו אצבע גליל, וכולנו רואים היום את הגבול הצפוני של מדינת ישראל, שלמרות שבהסכמי סייקס פיקו, הוא לא היה אמור לכלול את אצבע הגליל, היום הוא כולל את אצבע הגליל, וכנראה זה בגלל ההיאחזות של אותם תושבים, בית אל חי וכפר גלעדי וכל אותם יישובים שהזכרנו, למרות אגב שטרומפלדור נהרג בקרב שבו הפסדנו, והוא פונה משם והיישוב פונה, אבל זה מה שבסוף נתן כנראה, לא הקרב עצמו, אלא ההיאחזות, ההתעקשות, החקלאות, ההתיישבות, גרמה לזה שיותר מאוחר, אנחנו נחזור לשם, וזה מה שעיצב את גבולה הצפוני של מדינת ישראל, כפי שהוא נראה היום, עם אצבע הגליל. בהקשר הזה, אנחנו נשאלים בשומר החדש לא מעט, אנחנו רואים את עצמנו באיזשהו מקום כאחראים, שוב, שליחים של המדינה, זה לא השומר החדש, הוא בסוף הוא עמותה, הוא מלכה, הוא לא, אנחנו לא מדינת ישראל, שליחים של המדינה, אבל אני רגע אגיד מה זה המדינה, ופה שואלים אותנו הרבה פעמים, אתם בסוף הולכים ושומרים ומתעמתים עם גנבים ועם שודדים ומביאים קבוצות של מתנדבים לעשות את מה שאולי מוסדות המדינה לא עושים. האם זה אומר שהמדינה חלשה, האם יש לכם איזה, אלו שהם אספירציות לתפוס את הנהגת המדינה, להחיף את המדינה, ופה אני אומר, ולדעתי פה, בהמשך לדרכו של טרומפלדור, שזה חוסר הבנה בסיסי, של מהי מדינה, מהי חברה, ומהי דמוקרטיה מפותחת, ובזה אני אסיים. אני חושב ש, אגב, מקובל היום מאוד במדע המדינה לדבר על הסוגיה שנקראת חברה אזרחית. במדינה שיש הרבה ארגוני חברה אזרחית, כל המדדים שמודדים את ה, לא יודע איך להגיד, רמת הדמוקרטיה או כמה הדמוקרטיה היא דמוקרטיה מפותחת, הם לרוב גבוהים. זאת אומרת, מי שחושב, ויש לנו הרבה כאלה לצערי, שהמדינה צריכה לעשות, והמדינה צריכה לקדם, והמדינה צריכה למנוע, והמדינה צריכה לטפל, אז השאלה שאנחנו מפנים כלפיו היא, מי זה המדינה? או מהי המדינה? האם המדינה היא נבחריה הפוליטיים, פקידיה או מנגנוניה, או האם המדינה היא אזרחיה. ואני חושב שבעקבות אותה אמירה של טרומפלדור, זה מה שאנחנו נוסעים לעשות בשומר החדש, המדינה היא אזרחיה, וככל שיותר אזרחים יהיו מעורבים, ייקחו אחריות ויפעלו, יפעלו וגם הסכימו להקריב ולתת, ולוותר על לילות ולוותר על ימים ולוותר על שעות עבודה, ולוותר על נוחות בהרבה מאוד מקומות, ולהתעמת לעתים עם עבריינים, ככל שיותר אנשים יהיו מוכנים לשים את עצמם, להקריב, לצאת ממרחב הנוחות שלהם ולקחת אחריות על אותם נושאים שחשובים להם, שבהקשר שלנו בצפון זה ביטחון והתיישבות, שהוא ביטחון זה גם ביטחון פנים וגם ביטחון, אי אפשר לנתק בין הגנת הגבולות לבין הגנת ההתיישבות. ככל שיותר אנשים יבואו ויעשו את זה, זה לא מעיד על חולשתה של מדינה, אלא להפך על חוזקה, כי מה שקובע בסוף את גבולות המדינה ואת עוצמתה הם לא הסכמים ולא המדינאים, אלא המקום שבו אנחנו ניקח את המחרישה ונחרוש בו את התלם האחרון. זו דעתי המורשת האמיתית והמשמעותית של טרומפלדור, ולשם אנחנו מכוונים. אני מקווה שעמדתי בזמנים וב... מילה אחת לא שמעתי ואולי זה סכם. כן. חינוך. בוודאי. אני אומר מילה אחת על זה. את צודקת, מה שמך? רחל. רחל, את צודקת ב-100%, ולא הצגתי פה את ארגון השומר החדש, הצגתי את הייעוד של השומר החדש. והשומר החדש, הייעוד שלו זה שמירת עמדות המדינה במעשה ובלימוד. אז מעשה
זה בסוף, כפי שאנחנו תופסים אותו, לסייע לחקלאים ולקקל ולכל מי שבסוף יש לו סמכות להחזיק בקרקע, לסייע לו בכל דרך להחזיק בקרקע. זה המעשה. איך שומרים בלימוד? אנחנו לא שומרים מפני, אנחנו שומרים למען. ולכן, השומר החדש, רוב הפעילות של השומר החדש, יש יותר פעילות חינוכית בשומר החדש מאשר פעילות אופרטיבית של שמירה. אנחנו מפעילים, יש לנו תנועת נוער עם 25,000 חניכים, יש לנו בית ספר תיכון, יש לנו שנות שירות, יש לנו תוכניות לבוגרי צבא. בית ספר תיכון? שלושה. רשת של בתי ספר תיכון חקלאים. ואני מקווה שבספטמבר הקרוב תקום שלוחה נוספת. אגב, שניים כרגע בצפון ואחד בדרום, ברמת הגולן, בכדורי ובחצבה. ואני מסכים איתך לחלוטין שהדרך היחידה להמשיך את הקשר שבין, אני אקרא לזה, עם לאדמתו, היא תלויה קודם כל בחינוך לערכים, כיוון שהסוגיה שאנחנו מתמודדים איתה הכי הרבה זה נטישת קרקעות. אנחנו תמיד רואים שנטישת הקרקע בסוף על ידי חקלאי או על ידי רשות, היא לא הבעיה אלא היא סימפטום, והיא סימפטום לנטישה ערכית של חלקים הולכים וגדלים בחברה הישראלית, את הערכים שבסוף מחברים אותנו לקרקע הזו, וזו העבודה המרכזית שלנו, אני מסכים איתך לחלוטין. אורי, תודה. הישר לעמית. בנימה אישית אנחנו...